שלום ומאמינה בדמוקרטיה. אני לא רוצה להתנצל, אני מהימין, אני גאה שאני שם. אני אוהבת את זה שאני מתעסקת דווקא מהצד הזה של המפה הפוליטית, בשלום ובתהליך השלום, ואני מאמינה שבסופו של דבר דווקא עם אנשים כמוני יגיע הסכם מדיני. ולזה אנחנו מסכימים. גם המנהיגים שלנו וגם המנהיגים של הצד השני צריכים להקשיב לנו, ליהודים, ערבים ולכל בני אדם שדורשים ללכת לכיוון של עולם מוסרי, של שלום וצדק. אני מדברת על שלום בין יהודים וערבים עכשיו בארץ הזאת. חג שמח לכולכם. אני באמת מברך את המעשה המדהים הזה של לעשות את המסע הזה, מסע של שלום, שנשים מובילות אותו. אין בכלל ספק, אין בכלל ספק שנשים בישראל יכולות לקבל החלטות אמיצות, מכיוון שהנשים מסוגלות לראות את המשמעויות לעתיד של הילדים, של הנכדים, של כל מי שאנחנו למעשה עמלים עבורם. הנשים במשך כל ההיסטוריה, במשך אלפי שנים, הם הנפגעות העיקריות מאי השלום. זה חייב להיות מאבק משותף של ערבים ושל יהודים פה במדינה. אנחנו ביחד עוד נביא את היום שפה יהיה שלום לטובת כולנו. תודה רבה לכם. מי שמשתמש באלימות, בין אם היא מילולית או בין אם היא פיזית, זה סימן של חולשה, זה לא סימן של עוצמה. אני נמצא כאן מכיוון שאני מאמין ששלום זה לא תהליך מדיני, אלא זה תהליך אנושי. תהליך שעשו מבני אדם שמדברים פנים אל פנים, בגובה העיניים, בגובה הלב, זה אל זה. מתוך כבוד, מתוך הבנה שכולנו בני אדם וכולנו ראויים לחיות כמו בני אדם וכולנו ראויים לחיות עם כל הזכויות. נמאס לנו מהמשך המצב הזה. אנחנו רוצות שלום. אנחנו לא נחכה עד שהגברים יועילו, אם זה מפקדים או פוליטיקאים, להביא לנו את השלום. אנחנו יוצאות, אנחנו צועדות, אנחנו מוכנות להיות בפרונט כדי להביא את השלום. אני מאוד מאוד מקווה שהפעילות שלכם מרלין ושל האחרות, המנהיגות האחרות, ייצרו בסופו של יום את הלחץ על המנהיגים. ואני אומר עוד פעם, בשני הצדדים, הערבים הישראלים, הפלסטינים והיהודים, לקבל החלטות, לקבל החלטות, כי העם רוצה לקבל החלטות. העם הזה, העמים פה בישראל יודעים לחיות ביחד, מסתדרים, ודווקא המנהיגים כל הזמן מחפשים איך להפריד ואיך למנוע מאנשים לחיות ביחד. תודה רבה, ואל תתייאשו, בסוף זה יקרה. הסדר שלום לא חייב לפגוע בביטחונם של האזרחים ולא בכלכלה, אלא להפך, הוא ישפר אותם בכל בחינה שלי. תודה רבה וחג שמח. כולם של אנשים יש לא כוח נשי גם מאוד חזק, והכוח הרוחני גם חזק, והן מוכנות להיאבק למען חיים ללא אלימות. וזה מה שאנחנו צריכות לעשות. אני רוצה לראות את כולם בהמשך הצעדה. עשינו עכשיו 100 קילומטר והיו אלפי נשים ב-100 קילומטר, ואני רוצה לברר, אני רואה אותן, את הצועדות, אחד אחד, מדהימות.